שאר הכוונות דורשי ראש השנה. אנחנו בדרוש ג', אנחנו באמצע הנסירה, מה מתקבל בכל יום ויום. אנחנו נדמה לי בעמוד רש כ"ח אצלכם. אני מזכיר את הסדר שבכל יום אנחנו רואים פה שלושה מרכיבים. את אותו חלק שננסר מהזירנפין כדי להינתן לנוקבה, את אותו חלק שהנוקבה מקבלת, ואת אותו חלק שהיא יורשת מלאה שננסרה ביום הראשון ולקחה בשביל רחל. מחזה ולמעלה דזירנפין. אז ביום, אנחנו נמצאים ביום ההי. ביום ההי ננסר פרק ב' דנצח שבו, זדענו, ממנו נלקח חלק הנצח. איזה חלק? הרי הוא נותן לה מצד ההלבשה רק את בחינת התנהי שלו, משם הוא ננסר. אז מה הוא נותן לה? את השליש העליון של הניון נתן כבר לבחינת החוכמה שלה. את השליש העליון זה עוד נתן כבר לבחינת הבינה שלה. אמרנו, את השליש העליון זה יסוד ונתן לבחינת הדעת שלה. עכשיו נשאר, הלאה, מה עוד נשאר לו לתת? שליש אמצעי דנצח, שזה מה שנותן עכשיו. שליש אמצעי דנצח. שליש, כן, שליש, פרק בדנצח, שבו, והחסד שבנו כבר. מה היא מקבלת? איזה חלק יש לה עכשיו, שעכשיו היא מטפחת אצלה, מה מתגדל אצלה? החסד שבנו כבר. ואז, הגבורה שהיו בחסד שלו, הם לבדם יורדים בחסד שלה. אבל הגבורה שבגבורה, אבל הגבורה שבגבורה, ושבתפארת שבו נשארים למעלה, עדיין בדעת שבה. להבין טעם אל השינוי הזה, צריך שנבין חילוק אחד שיש באלו הספירות, כי הן מתחלקות לגימל. לגימל בחילוק. הבחינה א' היא כתר וחוכמה. והבחינה ב' היא בינה ודעת. והבחינה ג' היא שאר הספירות התחתונות. אז ג' הבחינות אנחנו רואים. כתר וחוכמה הבחנה ראשונה, בינה ודעת הבחנה שנייה, שאר הספירות הבחנה שלישית. והעניין הוא, כי אינן נודע שבחינת הכתר והחוכמה בלבד נקראים ראשים. איזה ראשים? כתר מצד כלים, חוכמה מצד התלבשות אורות בכלים. כאן נזכר אצלנו בהדרת האזינו בעניין נאו תלת ראשין דמתגלפין. ולכן אלו הם בבחינת ב' שני ימים דראש השנה. כי כל אחד מהם נקרא ראש, וכל אחד מהם ננסר ביום אחד. מהם, כאן נזכר לעיל, יום אחד לטובת, יום א' דור השנה לטובת הכתר, יום ב' דור השנה לטובת החוכמה. אבל משם ואילך, אינם בכלל ימי ראש השנה, הם לא ראש. ולכן שני ימים אלו, הם שווים בבחינה אחת. והוא, כי כאשר אנו אומרים שביום א' דור השנה מתקבצים כל הגבורות, ויורדים בכתר של הנקבה, העניין הוא שהם מושרשות שם בכוח ומתערבים שם, וכן על דרך זה בירתם בחוכמה שבא ביום ב' של ראש השנה. דהיינו, כל הכוחות שצריכים להתגלות הלאה, הם נמצאים בשורש בבית הימים הראשונים. משהו שבית הימים הראשונים הם שורש לכל מה שיקרה לאחר מכן. אבל כשיורדות הגבורות ביום ג' בבינה שבה, ביום ד' בדעת שבה, אז הם באופן אחר. לא ככלל שנמצא בו הכל כדי לתת הלאה, אלא, וכי אמת הוא, שכל הגבורות יורדות שם בבינה או בדעת שלה. עוברים לעמוד ראש כ"ט. וברך זה, הם דומות אל הכתר וחוכמה. אבל, אין הבינה או הדעת שבה, לוקחים, צריך לומר, אלא רק הגבורות שבחלקם לבד. או אלא, או לשים שם פסיק מפריד כזה. עוד פעם, אבל אין הבינה או הדעת שבה לוקחים רק הגבורות שבחלקם. אבל שאר הגבורות, אף על פי שיורדות שם,
אינם רק בתורת פיקדון מלבד, ואינם מתגלות שם. אז אני רוצה שנבין את החלוקה, את החילוק הזה באופן הבא. יש לנו ג' חלוקות. א', ב', ג'. ב-א' יש לנו כתר וחוכמה. הם ב' ראשים. מה האיכות שלהם? כל הכלל נמצא בהם. נמצא בהם ומשמש בהם. אחר כך יש לנו בינה ודעת. אפשר לומר שהם גוף דראש. דהיינו, הכלל, אני בכוונה לא כותב כל, הכלל נמצא בהם, אך משתמשים רק בבחינתם העצמית. ג' שער הספירות, שזה גוף, לכל בחינה יש רק את הפרט השייך לה. אם אתם רוצים, זה הכרה, זה תודה, הבית זה תודה, ושאר זה הרגשת הגוף. לא תרצו לב, אבל הוא גם מחולק, זה לא ממש רק לב. כמובן שיש ביניהם קשר. וכשיורדות בזן ספירות תחתונות שבנוקבה ובחינה ג' משונות מבית בחינות הראשונות, והוא כי הגבורות שאינם מחלקה, מחלקה, אינם יורדות שם כלל, אפילו בתורת פיקדון. רק הגבורות שהם חלקם, כל אחד מקבל את החלק שלו. והמשל בזה, כי ביום ה' ננצר פרק ב' דנצח שלו, והחסד שבא כנל. ואז יורדים הגבורה של החסד שלו בחסד שבא. אבל הגבורה דגבורה של התפארת שבו נשאר למעלה, בדעת שבא. מתי הם התקבלו? כשהתפארת תצטרך לקבל, אז ייתנו לה את התפארת. מאיפה? מהמחסן. איפה המחסן נשאר בדעת? האם הוא משתמש בזה? לא. איפה עוד נמצא הדעת הזה? הוא נמצא גם בחוכמה וגם בכתר. החוכמה והכתר משתמשים בזה? כן. איך? בתור הכרה. להכיר בתור השקפה, מכירים את הכל. בתור פרקטיקה כמו המהנדס. לא התוכנית. הראשונית, לא המחשבה הראשונית, המחשבה הראשונית כוללת הכל, זה כתר בחוכמה. התודעה הפרקטית יותר, מה ללכת לעשות, כוללת, יש שם את הכל, אבל היא כוללת בכל פעם את הפעולה השייכת רק לאותה מדרגה, ואותה היא מגלה כלפי חוץ, לבחינה הפרטית. וכן על דרך זה ביום ו', כאן יונס פרק ב' דעות שלו, והגבורה שבה, ואז יורדים הגבורה של הגבורה שלו, בגבורה שבה. בגבורה של התפארת שבו נשאר לי בדעת שבה. עד יום הזין, כמו שהתבהר בעזרת השם. ובזה התבהר לך עניין צום הריגת גדליהו בן אחיקם. ביום הגימל. למה? מה קרה? מה מיוחד ביום הגימל? כי הנה יש אל הבינה והדעת שבה יתרון בבחינה אחת על שאר הזין ספירות התחתונות שבה. והוא מה שנתבהר. כי כל הגבורות
אף על פי שאינם מחלקם, מתקבצות כל הגבורות שם. ויורדות שם. מאיפה? מהכתר וחוכמה. אלא שהם שם בתורת פיקדון. ולא בשימוש. כמו ברשים. אולי לא כמו אלא להבדיל מהרשים. ונמצא כי ביום הגימל מתקבצות כל הגבורות שם בבינה שלה. והדינים גוברים. למה ביום הבית שיש שם את כל הגבורות, הדינים לא גוברים? כי יש שם המתקה של ראש. וראש עדיין לא יצא מהכוח אל הפועל. ותקיעת שופר, כדי למתקן, אין בו. כי שני ימים הראשונים. ולכן, בו, שהוא דין קשה, שהוא דין קשה בלי המתקה, בו ביום נהרג גדליה בן אחיקם. אז לא בגלל שנהרג גדליה בן אחיקם, זה דין. בגלל שזה דין, נהרג גדליה בן אחיקם. ולהיות כי גם בדעת שבה, יש בה גם כן קיבוץ הגבורות והתגברותם שם, לכן כשחל יום שלישי בשבת, נדחת אני צום גדליה ליום רביעי. ואם לא, לא היה נדחה. תשעה באב לא נדחה לפעמים? נדחה. אבל זה בגלל שביום עשירי עיקר הייתה שריפת בית המקדש. וכן הלאה. זאת אומרת, אתה לא יכול להחליט שצום או איזשהו מועד יידחה, אלא אם כן, הרי מה זה מועד? למשל, יש לי חנוכה. זה בגלל שבכל שנה ושנה, בזמן הזה בחנוכה, יש אור כזה סגולי, שנותן את האפשרות לעשות תיקון בזמן הזה. אז אם אין את האור הזה, מה זה יעזור לי הצום? זה לא איזשהו חינוך סוציולוגי, חברתי, שאני אתרגל לעשות את זה. אלא יש אור מיוחד, שנותן לי את הסגולה, אומר, גם ביום הרביעי יש את האור הזה. אז למה לא קרה שום דבר ביום הרביעי? אולי כן קרה, אבל אנחנו לא יודעים. כי הדבר היותר משמעותי הוא ביום השלישי. אבל יש שעריות מזה גם ביום הרביעי. למה? כי יש גבורה גם ביום הרביעי. אם ככה, אנחנו צריכים להבדיל. מה ההבדל בין היום השלישי ליום הרביעי? בשביל מה אני צריך בית מחסנים? מה, לא מספיק לי מחסן אחד? ורוד מזה, ממתי למדנו שבינה היא מחסן? יש לנו את הדעת. מהדעת יש את ההתפשטות של כל הגבורות. בשביל מה אני צריך את הבינה? אבל פה יש לנו את אולי, הוא מרמס פה על הדעת הנעלם ודעת המתפשט. אולי אחד גוברים בו החסדים ואחד גוברים בו צד הגבורות. ולכן קשה, למה דווקא יום הגימל הוא יהיה צד הגבורות? כי מה קרה ביום הרביעי? ביום הרביעי הוא בחינת דעת. אז מה הוא קיבל? איזה ספירה הוא קיבל? אלא צריך לומר ששניהם בחינת בינה. וזה גר דבינה וזה דבינה והם באמת דבר אחד. וכאשר יש לנו בינה זה כל הבינה. כאשר יש דעת, אז רק חלק מהבינה שגבורות מתארין מינה יצא לבחינת הדעת. אבל הוא לא מרחיב בזה פה, ואני לא רוצה לדבר מטעם עצמי, אבל זה כיוון המחשבה שצריכה להיות לנו.